נגד פולין, שהגשת נגד ינוביץ' למשחק, כתבת בטור שלך בגלובס שצב שגשת למשחק, רעדו לך ידיים כמו שלא רעדו אף פעם. ואחרי מה שראים במערכה האחרונה, אני רוצה לשאול בעצם ברוך אחד, מה נשתנה? לא נשתנה. הגיע המאץ' פה, באמת היה לחץ, אבל היה בסדר. ההבדל הוא שהפעם לקחתי את הסט הזה, ולא הפסדתי את הסט הזה. אבל אני חייב להגיד, כאילו, אני לא היה לי הרבה קפטנים בחיים, כאילו, היה לי קפטן אחד, אני לא יודע איך זה מישהו אחר, אבל לולא הבן אדם הזה על המגרש שם יושב לידי, אין מילים לתאר כאן אותו, אין בחור, לא משנה, מילים חסרות חשיבות, אבל אני עושה את העבודה בצורה שאנשים אי אפשר להסביר את זה. אני חושב שזה אסטרטגיה במשחק. אני צריכה שיש לו טניס לא רע בכלל, אבל סך הכל ממש מתסכל אותו, הוא עובד לא מעט המשחק. כל השבוע דיברנו על זה שאני חייב לשחק פרוגרסיבי, לא משנה איך הבחור השני ישחק, במיוחד שידענו שהוא שחקן קליי. גם כשלא הלך לי בסט הראשון, אייל כל הזמן הזכיר לי, תקה את הכדור, תקה את הכדור, תקה את הכדור, כי זה יעבוד פה, כי כל השבוע זה עבד מעולה. היום אפילו שחקתי טיפה פחות או ממהלך השבוע בינוני, אבל לאורך הזמן זה השתנה. בגלל הסרבים שלך? בגלל הסרבים, בגלל שנשארתי קרוב לבייסליין והקטתי כמה שיותר וגרמתי לו המהירות, עושה להם את הרכב. אייל, שמענו במהלך השבוע שהתקבלה החלטה לערב שחקני עבר בהכנה של הנבחרת. עד כמה, האם בכלל הם היו מעורבים ומה הייתה ההשפעה של זה? קודם כל, ברכות באמת לאמיר ודודי על הניצחונות היפים היום. אמיר חזר, דודי הכניס אותו לתוך המפגש הזה עם ניצחון יפה על שחקן במאייה הראשונה, שחקן מאוד מנוסה, ואמיר חזר מסט דאון, שזה דבר לא פשוט. שיחק טניס מצוין בחלקים גדולים של המשחק, וגם התמודד עם הלחץ שיש בגביע דייוויס יפה מאוד, ובאמת צריך לדחוף את עצמו בחמש שעות, לשמור סרב ולשבור שוב. אני אתחיל קודם, אנחנו נמצאים במצב של 2-0, אנחנו נהנים מהרגע הזה כי באמת זה היה מקום מאוד מיוחד, מאוד יפה, הקהל פה בא לדחוף אותנו משאר עד הסוף וזה היה כיף נורמלי. חוץ מהשחקנים, יש לנו צוות שנמצא איתנו ומלווה אותנו, שזה פיזיותרפיסט, מנדי, פיזיותרפיסט, גם תמיר, שנמצא פה איתנו. עושים עבודה מצוינת מכילים בשחקנים, בשחקנים שלנו לא צעירים, מה שאתם יודעים. יוני ירור, הדוקטור, מאמן מאוד. בנוסף לזה, לכל שחקן יש מאמן אישי שאנחנו נעזרים גם בהם, כאילו אותם הכי טוב, אם זה שלום הצורף, מאמן של אמיר ויינטרוב, אם זה גלעד בן צבי, מאמן של דודי שנמצא איתנו הרבה, הוא נמצא איתו כל השנה. וכמובן גם שחקני העבר וקצת השחקנים הצעירים שבאים ועובדים לנו. לשחקנים האלה יש הרבה ניסיון, אם זה מה צריך כנבחרת כדי לעבור מפגשים כאלה, ואם זה מה השחקן צריך להרגיש, איך אפשר לעזור לו. וזה תמיד עוזר לנו, גם השבוע. כמו שאמרתי, במצב של 2-0, המפגש הזה עדיין חי. צריך להגיע דרוכים ומוכנים מחר מחדש בשביל אנדי ויוני. כמו תמיד בארץ, אני מרגיש שהם באמת יכולים לעבור כל זוג, הם נמצאים בכושר מצוין, ואני רוצה ליהנות באמת מהחג ביחד עם המשפחה, עם החברים, ובאמת בכל עם ישראל, חג שמח, ולבוא מחר חדשים, מפוקסים, עם הרבה אנרגיות, שהקהל יבוא לדחוף אותנו, ולבוא כדי לעשות את העבודה.
כן. דווקא ביום כזה עם שני מצחאות כאלה משכנעים, אין מעט אכזבה במספר הקהל, מספר מאוד זרום, פחות מאשר שנים, אפילו לפני הרבה מאוד שנים היה הרבה יותר קהל. לא, אני חושב שהיה, קודם כל היה קהל מצוין. מי שהגיע לפה באמת עודד, אנשים שרו עד הסוף, הייתה עבירה מדהימה לדעתי. מוזיקה ובין המשחקים, והיה קצת בריזה כזאת, היה לי נורא כיף על הספסל. חוץ מהתוצאה גם, עם הרבה רגעים שנהניתי, אתה מסתכל למעלה ואתה רואה, היה את החצוצרות האלה, והיה... אז אתה מסופק עם כמות הקהל הזה? אחד, הוא מסופק. אני חושב שזה היה כמות יפה, אני בטוח שמחר יהיה יותר קהל. ואני יודע שהאיגוד עשה כל מה שהוא יכול כדי להביא כמה שיותר קהל, ובאופן טבעי זה היה סוף שבוע קצת קשה, אבל כל הכבוד למי שהגיע, ובאמת אנחנו מרוצים, אני מקווה שמחר יהיה מפוצץ שיבוא לדחוף אותנו כמו שצריך כדי באמת לנסות לסיים את העבודה. שאלה לאמיר, לפני כמה זמן פתחת חשבון בטוויטר? וזה משהו שהרבה טניסאים עושים בזמן האחרון, והוא לא כל כך פעיל, זה משהו שהוא יותר לשימוש אישי, או שלא היה לך זמן לזה? לא, הפסקתי עם הטוויטר. ניסיתי, עברו לי לנסות, לא התחברתי לדבר הזה, אני מאוד מחובר לפייסבוק, אני שם את הסטטוס שלי שם, אני מקבל שם גם אימיילים, זה יותר פשוט לי מאשר טוויטר, שזה הכל פתוח לכולם, ויש לי מספיק חברים בפייסבוק ומי שצריך לעקוב אחריי, ויש לי היום אתר שעוקבים אחריי עם תוצאות לייב, ככה שאני מסופק שם. תודה רבה. תודה רבה.